אז שלום, אני ראם, אני מפתח פה בפורטר מזה שנה בערך. הגעתי בשלבים הראשונים שבהם אימצנו את סטורם, בעצם לפני זה כל הפרויקט שלנו נעשה על ידי מערכת לגאסי שכתובה ב-Node.js. אני אציג היום חלק מהשימושים שלנו בסטורם, אני אציג את סטורם באופן כללי כארכיטקטורה, רק רציתי לשאול קודם כמה פה עובדים עם סטורם, פרודקשן לצורך העניין, כמה נגעו בסטורם, יצא להם להכיר, אוקיי, כמה לא מכירים סטורם. אוקיי, אז ההרצאה הזאת היא, אני אשתדל, כאילו, יהיה בה לכולם משהו, אני אעבור באופן כללי על סטורם, כך שמי שלא מכיר את סטורם, אני מקווה שהוא יכיר יותר טוב את ה... את הסמנטיקה. אם יש שאלות אתם בהחלט יכולים לעצור אותי, אני אענה בשמחה. טוב, אז כמו שאורן אמר, בפורטר אנחנו מוצאים מקרי הונאה. התהליך של להבין אם טרנזקציה מסוימת היא באמת אמיתית או שהיא מקרה של הונאה, הוא תהליך של המון דאטה קולקשן, אנחנו אוספים המון ידיעות על היוזרים שגולשים באתרים של המרצ'נטס שאנחנו עובדים איתם. לצורך העניין אם נעבוד עם... אנחנו עובדים... די להגיד מי אנחנו עובדים? תגיד אנחנו עובדים עם אמזון. לצורך העניין, מחר אני אפתח חנות באינטרנט ואני ארצה שיהיה לי פרוד דיטקשן, שמישהו יגן עליי, אני אפנה לפורטר, אני אשלם לפורטר בעבור כל טרנזקציה. והיא תיתן לי שירות שמחזיר תשובה בזמן אמיתי, אם זה פרוד או לא. היא גם תשים לי באתר כל מיני סקריפטים שיעזרו לנו לאסוף את המידע, שיגיד לנו בעצם במועד ההחלטה אם זה פרוד או לא. אנחנו, האדג' העסקי שלנו זה שאנחנו דוחים פחות, זאת אומרת, טרנזקציות שהיו נראות חשודות יותר במקומות אחרים, לנו, אנחנו מתיימרים להפיק עליהם יותר ידע ולהיות מסוגלים להדבין אותם במקרים קיצוניים שהתחרות שלנו לא הייתה מלבינה, הייתה נוחה, וככה אנחנו בעצם נותנים יותר כסף למרצ'ן. זה באופן בסיסי. פה אתם יכולים לראות את ה-view ממש לקחתי את זה מהפורטל שאנחנו, שהוא facing למרצ'ן, שככה כל מרצ'ן יכול לראות את ה... את הסטטיסטיקות שלו, ואני לא אדבר על הפורטל, אבל בואו נכלבים יש להם המון שיתפות למה שאנחנו עושים. המערכת שלנו היא רובה מבוססת סטורם, רובה מוחלט מבוססת סטורם. אז מה זה סטורם? בעצם סטורם הוא תשתית שמאפשרת לנו לעשות, להדיר דאטה פייפליינס. פייפליין בצורה פשוטה זה מערכת שבה כל רכיב מעביר דאטה לרכיב הבא אחריו, ובעצם זה יוצר מין זרימה כזאת בצינור. בסטורם, אני אכנס יותר לסמנטיקה של סטורם, אבל באופן כללי, כשיש לנו פייפליין, כל החוקים שיש לנו על, על לצורך העניין צינור של מים, פועלים. הפייפליין יכול להכיל כמות מסוימת של דאטה, להעביר כל הזמן כמות מסוימת של דאטה. יכול להיות לנו פייפליין שהוא מאוד רחב וצריך הרבה דאטה בשביל למלא אותו ובאמת לדחוף את המים קדימה, ואפשר לייצר פייפליין שהוא מאוד דק וזרם מים מאוד קטן יכול לעבור דרכו, אולי מאוד מהר. כל האנלוגיה היא די מוצלחת לפשוט צנרת. בסטורם אתה מגדיר את הפייפליין שלך בצורה של טופולוגיה שהיא סטטיק, זאת אומרת של גרף של קומפוננטות שמחוברות אחת לשנייה בחיבורים שנשארים לאורך כל החיים של ה-deployment, של האפליקציה. אותם אי אפשר לשנות. סטורם כתוב בקלוז'ר מעל JVM. הוא תומך מן הסתם בג'אווה והוא תומך גם בפייתון ונוד.js. סטורם מאפשר לך מאסטרינג out of the box, נראה קצת איך עושים את זה, אבל עקרונית מה שזה אומר זה שהוא בעצם מתאים לעידן הביג דאטה, הוא משתמש בזוקיפר ובנימבוס שזה רכיב פנימי של סטורם בשביל לנהל קלאסטר, ו...
ואמור להיות מסוגל להגיע לכמות נכבדת של, של שרתים שיכילו טופולוגיה אחת. זאת אומרת, פייפליין בודד שרץ על גבי הרבה שרתים. טופ לבל אפאצ'י פרוג'קט, שזה קומיוניטי, זה אומר פחות או יותר שיש לו קומיוניטי, שהוא פעיל ושהוא פקט על ידי חברות מספיק משמעותיות. אוי, קצת כלהבין על מה אנחנו מדברים. טאפלס הם הקונסטרקט הבסיסי, הדאטה טייפ הבסיסי שעובר בין הרכיבים בסטורם. טאפל, איך זה בעברית? הניה. כן. הוא בעצם key value dictionary כזה, סוג של. ובעצם כל רכיב בסטורם מגדיר בצורה אקספליסית מה יהיה האוטפוט שלו. לא האינפוט, רק הארפוט. ספאוטס הם הרכיב בסטורם. עכשיו, טאפלס הם אובייקט, סוג של קונסטרקט שעובר על גבי הנטוורק, הוא בעצם מה שעושה את ה... הוא בעצם הזרימה בתוך הטופולוגיה, זה מה שהוא מייצג, והקומפוננטות שבהם הזרימה קורית הם הספאוטס והבולטס. ספאוט הוא... הספאוט זה הדבר הזה של הקומקום, של מוזג. הספאוט שופך דאטה לתוך הטופולוגיה, אחרי להכניס את הדאטה פנימה, זה בלבד. בולטים הם הרכיבים בתוך הטופולוגיה שאחראים לעשות טרנספורמציות לדאטה, ראוטינג וכן הלאה. חשוב לציין שכל ספאוט וכל בולט בסטורם, פחות או יותר, כל ספאוט וכל בולט בסטורם רצים על טרד בודד, ובעצם בתוך, כשאתה מתכנת בתוך הקונטקסט של ספאוט או של בולט, אתה חי בעולם שהוא סינגל טרדד. אתה לא באמת צריך לדאוג מפרלל אקשנס, מלוקינג, מכל מיני דברים של מולטי טרדד פרוגרמינג, בגלל שלפני כל בולט יש לך קיו, וכל מה שייכנס לבולט הזה ייכנס בבודדת, ויש לך גם אמצעים לשלוט על זה שתוכל לייצר כמה אינסטנסים של בולט, ורק שארד מסוים של הדאטה שלך יגיע לאינסטנס מסוים, ובעצם מאפשר לך לשמור סטייט. נדבר גם קצת על זה. ג'וינס, ג'וינים הם קונספט בסיסי בכל פייפליין בעצם. כל פייפליין שמנהל פעולות אסינכרוניות, כמה במקביל לצורך העניין. ג'וינס זה בעצם צומת בפייפליין, ששתי פעולות אסינכרוניות מגיעות ומתחמרות במקום אחד. כל ג'וין יש לו סמנטיקה של טיימאוט, הוא חייב טיימאוט, אין ג'וין בלי טיימאוט, פשוט כי אי אפשר לסמוך תמיד על כל רכיב שיחזיר תשובה. אז תמיד כשמדברים על ג'וין, מדברים על זמן מסוים שהוא הולך לחכות. והקונספט האחרון שחשוב לדבר עליו זה סטרימס. סטרימס בסטורם הם בעצם הצינורות שמקשרים בין רכיב לרכיב. בעצם בין שני רכיבים בסטורם אני יכול להגדיר הרבה חיבורים, הרבה סטרימס. בכל סטרים אני יכול להגדיר דאטה טייפים שונים, בעצם קונטרקט שונה לסטרים הזה, ואני יכול לחבר סטרימים שונים שיוצאים מאותו בולט לנקודות שונות בטופולוגיה. וסטרים זה בעצם מה שנותן לי לשלוט על הפלואו בתוך הטופולוגיה, מה שנותן לי לנתב דברים למקום אחד ולא למקום אחר, ולגרום לזה שיהיו לי בולטים שיכולים לעשות כמה פעולות, יכולים לשלוח את האוטפוט שלהם לכמה פעולות מקביליות ולא סתם חד מימד כזה. שאלות? אוקיי, אז קצת מהאתגרים שהיה לנו בכתיבת המערכת. להזכירכם, אז היה לנו לפני זה legacy system, כך שיכולנו לדעת טוב למה אנחנו מצפים ומה מחכה לנו. אבל האתגרים העיקריים שהסתכלנו כשבחרנו בסטורם, כשעשינו את הבחירה הזאת, היה עניין ה-latency, שהוא משתנה בין לקוח ללקוח, והוא בעיקרון צריך להיות איפשהו במינימום של 300 מיליסקנדס. ויש לקוחות שגם לא אכפת להם. Data Dependencies, בתוך, בעצם, כמו שאמרתי, יש לנו שני חלקים כאלה, יש לנו את חלק האיסוף של הדאטה על כל היוזרים שגולשים, ובשעת הטרנזקציה,
בעצם בשניית הטרנזקציה, אנחנו צריכים להחזיר תשובה. אז המנגנון שמחזיר את התשובה הוא מנגנון נפרד מהמנגנון שאוסף את הדאטה, ובו אנחנו יכולים לראות בעיית data dependency, complexity, זה מסתבך מהר מאוד, אני אראה לכם קצת דוגמאות לזה, אבל זאת הייתה בעיה שהיינו צריכים להתמודד איתה מראש ברמת התכנון. Getting data is slow, אז בגלל זה גם יש לנו את המערכת שאוספת את הדאטה מראש, בגישה הנאיבית, כביכול היינו יכולים לאסוף הכל בשעת הטרנזקציה, אבל זה לא פיסבילי באמת. Data scientists write in Python, זה challenge. כל מי שניסה לעבוד עם Python בפרודקשן, שזה לא הכי פשוט. צריך להיות סקלבילי כי אנחנו גודלים עדיין וגודלים יחסית מהר, כך שמחר יכול לבוא הכוח הבא שיכפיל לנו את כל המערכת. ובעיקר לגבי המערכת של קבלת ההחלטה, היא צריכה להיות מאוד, היא צריכה להיות מוניטור לרמות מאוד מאוד נמוכות. אנחנו חייבים לדעת ברמה כמעט אטומית מה קרה בכל רכיב ורכיב, ואנחנו צריכים שזה לא יפגע לנו במצוי. שאלה קטנה על האינפרסטרקצ'ר, אתם פורסטר נמצאים בכוח או שאתם נמצאים איפשהו? אנחנו ב-AWS. אוקיי, אז על זה קצת דיברתי, ככה רק להכניס אותנו לקונטקסט ושלא נלך לאיבוד. אני הולך לדבר עכשיו על שתי המערכות האלה בנפרד. קודם כל אני אתחיל עם מערכת ה-high throughput בעצם, מערכת של הדאטה קולקשן, ואחרי זה אני אגיע למערכת ההחלטה, TX זה טרנזקשן, אז כי זה צריך להיות אנחנו מתמשים בו כל הזמן, ולא יהיה תמיד פה. אוקיי. המערכת הראשונה שאוספת את הדאטה, היא בעצם פייפליין, הייתי אומר, קלאסי יותר. המטרה שלה זה היי פרופוט, היא צריכה לרוקן תור כמה שיותר מהר, בשביל לעשות את זה, היא צריכה להפוך את העיבוד ליותר יעיל. ואיך הופכים את העיבוד ליותר יעיל? עושים batching, עושים pre-fetching ו-preparing בשביל ההחלטה, שומרים את הכל באיזה מקום שהוא מהיר שליפה בשביל המנגנון של ההחלטה. וזה בעצם גם מערכת שיש לה, זאת אומרת, לא היינו חייבים לבחור את סטום בשביל לממש את זה. פה אנחנו קצת חורגים מזה, אבל בעיקרון היינו יכולים להסתפק במייקרו-באצ'ינג או במשהו כמו ספאר או משהו כמו סטורם טריידנט. לסטורם יש, לא הזכרתי את זה, לסטורם יש שני פלייבורס. אחד זה הרמה הבסיסית של סטורם, האבסטרקציה היותר לואו-לבל, שהיא מה שאנחנו משתמשים בו, והשנייה זה טריידנט, שזה רמת אבסטרקציה גבוהה יותר, יותר רסטריקטיב, יותר מגבילה את המתכנת מבחינת האובייקטים, הכלים שמשתמש בהם, אבל היא בעצם נותנת לך, מממשת לך הרבה מהדברים שאתה צריך בשביל מייקרו-באצ'ינג. אם מה שאתה צריך לעשות זה לקחת סטרים, לבחור בו חלון, ה-latency של trident הוא לא, אתה לא, אי אפשר להגיע איתו לסאב-סקנד latency, אבל גם לא לספארק לצורך העניין וגם לא בפליק לפי מה שאני ראיתי. אז בעצם בטריידנט אתה יכול לקחת את החלונות של הסטרים שלך, לעשות לכל חלון את האגרגציות ואת הבאצ'ינג שאתה רוצה, ולהפוך את העיבוד בהמשך ליותר יעיל. אז זה פחות או יותר מה שאנחנו עושים פה, וכמו שכתוב פה יש הרבה פרויקטים שעושים את זה, לפחות שלושה או ארבעה רק של הפאצ'י שאני יכול לחשוב עליהם. בטח יש יותר. יש לנו הרבה קיואים במערכת, הקיוא שבשבילו, לטרנזקציות אתה מדבר? המערכת הזאת מושכת מתור שהוא ברדיס. ונגיד את הפרפצ'ינג שיחד, הוא גם שהוא ברדיס חזרה כאילו כל התחנות וכל ה... לא, יש לנו גם קאוץ' בייס, יש לנו רדיס, חלק דברים מסוימים נשמרים ברדיס, דברים מסוימים נשמרים בקאוץ' בייס. כן, אלה בערך המקורות שלנו. אוקיי.
ומובן יש שאלות? המערכת השנייה, כאמור, ה-Low Latency Decision, יש לה אתגרים מיוחדים, אנחנו נתמקד קצת באתגרים המיוחדים שלה. ה-Use Case פה הוא הרבה פחות common. זאת אומרת, אם תלכו עכשיו ותנסו למצוא Streaming Architectures שתומכים בכלל בקונספט של Sub-Second, של מתחת אפילו יותר משנייה, כמה שניות בודדות, לדעתי תתקשו למצוא. בעצם זה מחייב אותנו, המערכת הזאת היא זאת שמחייבת אותנו לעבוד ברמת אבסטרקציה הנמוכה יותר של סטורם. יש שם כמה טריקים שלא הצלחתי לראות, לא בפלינק, לא בספארק, אולי אקה. זה התחליף שאני יכול לחשוב עליו, למרות שאני לא ממש מכיר אקה, אבל ממה שראיתי זה נראה סמנטי בדומה. כאמור, נתחיל עם המערכת הראשונה, היא יותר טריוויאלית. אני רוצה לעבור על כמה use cases של מבחינתי, איך שאני ראיתי את זה, use cases של כל פחות או יותר stream processing יצטרך במידה מסוימת, והם לא סופר טריוויאליים אבל הם פשוטים, ואני אנסה להבין איך סטורם עוזר לנו לעשות אותם, מה החוזקות, מה החולשות. אוקיי, קאש. קאש וקאש ליירינג זה קאש, זה דבר שכמעט תמיד תרצה לעשות בסטרים, בעיקר עם הסטרים שלך, כל העבודה שלו בחיים זה פרי-פאצ'ינג ולהכין משהו לקראת החלטה. בעצם סטורם בנוי בצורה שכל בולט וכל ספאוט הם מין מייקרו סרוויס כזה. יש להם, סטורם מעודד אותך לתת להם כמה שפחות סמכות, שלכל בולט וכל, דבר רק על בולטים, כן, ספארקים לא כל חשבים, שלכל בולט תהיה עבודה ספציפית. וזה יעזור לך בהמשך, כשאתה רוצה לדוגמה לתת כוח עיבוד שונה לרכיב מסוים. אז יש לי פה, לצורך העניין, קרף של קאש פשוט. הדאטה נכנס משם, אם הוא קאש, אין צורך לעשות שום דבר, פשוט תמשיך הלאה. אם הוא לא קאש, תלך למקור חיצוני יקר, תעשה איזושהי פעולת ריץ', ואחרי הפעולת ריץ', הדאטה מוכן, תשלח אותו הלאה, ותעשה לו קאש בדאטה סורס היקר. בעצם, אם הדברים הנפוצים יותר לראות, זה שיש פה, עבודה די רצינית לעשות על דאטה, כן? אתה מביא דאטה, הוא רו, הוא לגמרי לא מוכן לכלום, ואתה רוצה לעשות עליו הרבה עבודות, פארסינג, נורמלייזינג, פילטרינג, דברים שהם אולי חלקם יהיו טיים קונסומינג יותר מאחרים. מה שסטורם מאפשר לך לעשות, זה בעצם לקחת כל חלק בגרף הזה, כל חלק בגרף הזה לצורך העניין בולט, זה לקחת את הבולט הזה, ולהכפיל אותו, זאת אומרת ליצור כמה אינסטנסים שלו שירוצו במקביל, ועכשיו כל fetch שיגיע ל-enrich יוכל בעצם להשתמש באינסטנס אחר של ה-enrichment שאולי קיים במכונה אחרת בכלל, ובעצם ככה אתה מקבל יותר כוח חישובי, אתה ממקבל דברים. כל state פה, אני מעצמם את הבולט אחד? לא, זה, כל דבר פה הוא בולט. וזה בעצם גם מה שסטורם מעודד אותך לעשות, כי אם לא כל דבר פה היה בולט, אם לצורך העניין הייתי מממש את כל זה בבולט אחד, והייתי רואה שרק הפעולה של האנריץ' היא מאוד יקרה, לא היה לי דרך באמת לתת רק לה את האקסטרה פאוור. הייתי חייב ליצור עוד מלא אינסטנסים של כל זה, למרות שהשליפה מהקאש היא כלום. השמירה לקאש לצורך העניין היא כלום זמן. והקאש הוא חיצוני למעלה. כן. מה אתה שמישים? במה? הקאש. יש לנו, עוד פעם, יש לנו כמה קשר, חלק מהקשר עובדים מול קאבשבס, חלק מהקשר עובדים מול רדיס. מה השיקולים פשוט? לא, בעיקר פרסיסטנסי. מה שצריך להיות פרסיסטנט לנצח יישמר לקאבשבס, ומה שיש לו תהיה להישמר לרדיס. אוקיי. כן. אני יודע למה ליצור לכל דבר בולט,
נכון. זה לא תמיד. אנחנו נדבר על זה. יש לנו, אנחנו פתרנו את זה בצורה במערכת של ה-low latency. היינו חייבים להתמודד עם הבעיה הזאת, ויש לנו דרך מקור. אז נגיע לזה. במערכת של ה-throughput לא אכפת. אני אלך, אני מעדיף לזרוק על איזה יותר מכונות, שה-latency end-to-end יהיה יותר גבוה, אבל שהיעילות תהיה משמעותית יותר טובה, ואז אני אוכל לרוקן את התור. עוד דבר שבעצם הנקודה הראשונה היא חשובה, סטום היא לא ספציפית לסטום, אבל בעצם זה שמכריחים אותך לתכנן במייקרו סרוויסס זה סוג של כמו להשתמש באיזה dependency injection. כל הקונטרקטס בין בולט לבולט הם ידועים מראש, ואתה יכול בקלות לקחת רכיב מסוים ולהחליף אותו בטופולוגיה שלמה. לצורך העניין, אם מדברים על קאש לרינג, אם יש לכם כמה רמות של קאשים שכל אחת היא יותר יקרה מהשנייה, זאת אומרת, הראשונה היא הכי זולה, ואז יקר יותר ויקר יותר ויקר יותר, את ה-enrich bolt הזה הייתי יכול פשוט להחליף בכל הטופולוגיה הזאת עוד פעם. זאת אומרת שה-fetch יגיע פה למין bolt כזה, שעוד פעם יעשה את הלופ הזה בשביל עוד שכבה של קאשים. וזה מאוד קל בסטום, בגלל שכל הבולטים ממומשים בסמנטיקה מאוד ירועה מראש ואתה יודע, ויש שקיפות, אתה יודע מה הבולט צריך לקבל ואתה יכול להחליף את הרכיב בצורה די שקופה, די פשוטה. דיברנו, אוקיי, Fields Grouping זה בעצם הקונספט שנותן לנו לשמור סטייט בבולטים. מה זה אומר? אם אני מכפיל עכשיו את, לצורך העניין, אם אני מכפיל עכשיו את ה-enrich, וה-enrich הוא בולט שאני רוצה שישמור על סטייט, אוקיי? אני רוצה, לצורך העניין, שהוא ישמור map של user IDs, ולכל user ID הוא יכתוב איזשהו סטייט שעלול להשתנות עם הזמן. האמת שזה לא גרף טוב להראות עליו, אבל זה גרף טוב להראות עליו, אוקיי? אני רוצה שהסטייט משין הוא יהיה סטייטפול, אני רוצה שהוא יחזיק סטייט. בעצם אם הייתי סתם מרחיב אותו, זאת אומרת יוצר עוד אינסטנסים שלו ולא אומר לסטום כלום, סטום היה שולח באופן די רנדומלי, זאת אומרת ראונד רובין נראה לי, כל איבנט שהיה נכנס לו הוא היה שולח בראונד רובין לאינסטנס אחר של הסטייט משין. עכשיו, הסטייט משין הזה שומר סטייט פר יוזר, אז אם הוא מקבל עכשיו יוזר מספר 1, איבנט X כלשהו, הוא רושם אותו, אחרי זה מגיע עוד איבנט למערכת של יוזר מספר 1, יקבל אותו אינסטנס אחר, איבדנו את הסטייט. Fields Grouping נותן לך בעצם להגדיר איזשהו shard key, איזשהו משהו בטאפל שלך, איזשהו value בטאפל, שיגיד לסטום לעשות stickiness מול, בשליחה בין שני בולטים. זאת אומרת, בולט שנכנס לסטייט משין יעשה פילדס גרופינג על, לצורך העניין, יוזר איי-די, ותמיד אותו יוזר איי-די יגיע לאותו אינסטנס של סטייט משין, וככה אנחנו יכולים בעצם לשמור סטייט בטופולוגיה שלנו ולעשות דברים שהם יותר סטרימים. אז עוד פעם, זה סטום? אז אני אסביר, אין, סטום לא... כן. סטום לא נותן לך, המימושים שאני מדבר עליהם הם מימושים בתוך האפליקציה הסטומית. הוא לא נותן לך out of the box כלים להתמודד נאמר עם state שאיבדת בסטייט משין. אצלנו הסטייט משינס הם מחזיקים סטייט. אתה יודע מה? אני אראה את זה בשקף הבא. אנחנו נדבר על זה בשקף הבא יותר על סטייט משין, אז... יכול לשמור בזה קאש, פרסיסטנט קאש קיצוני. בדיוק, זה מה שאתה רוצה. נכון, אבל אז אני מתולך על הכיוון הזה, אז אתה מעבר את המוטיבציה לסטיקי לאינסטנס ספציפי. תלוי איזה אגרגציה אתה עושה על הדאטה לפני שאתה שומע אותו. אני מסכים שיש פה כן דאטה שילך לאיבוד במקרה של קטסטרופה, במקרה שנפל איזה שרת. במקרה שלנו, הדאטה קולקשן, החשיבות של הדאטה היא הרבה יותר נמוכה מנגיד המערכת השנייה של קבלת ההחלטה. אז אם איבדנו סטייט, איבדנו. בסדר.
אוקיי. אז זה הסטייג'. בעצם עוד דבר שבעצם סטרימינג מבקש ממך לעשות, עצם זה שאתה בכלל משתמש בסטרימינג, אתה רוצה כנראה לעשות אגרגציות, לייב. יש לך הרבה איבנטים, יש לך מסה גדולה מאוד לעבור עליה, אתה לא רוצה לשמור את הכל לאיזה דאטה סטור, נגיד SQL, ולעשות על זה שליפה אחרי זה, כי זה יהיה מאוד יעיל. אתה רוצה להחזיק הכל כמה שיותר בזיכרון, לעשות את הפעולות שלך, את האגרגציות בזיכרון. אם יש לך סטרים, סטרים ההגדרה שלו זה משהו שמתחיל בזמן מינוס אינסוף ונגמר בזמן מינוס אינסוף, שזו הגדרה מאוד מורבידית, קשה איתה. אבל אני שם אותך בפרספקטיבה על החיים שלך וכמה נתנים, אבל בעיקרון, אם אתה רוצה לטפל בכזה דבר, אתה תמיד תיכנס למין מיינדסט כזה שאומר, אוקיי, יש לי סשן של יוזר. אני רוצה לבדוק מה יוזר עושה בסשן, אני צריך להחזיק דאטה לגבי הסשן של היוזר, ואני רוצה לעשות את זה בטיים ווינדוז, כי אופי הדברים בסטרים הם שהזמן הוא הפקטור העיקרי שלהם, ובעצם אם יש לי תחימה של חצי שעה ואני רוצה לעשות את הדברים, אגרגציה עם memory תהיה הדבר הכי יעיל שאני יכול לעשות. ובשביל זה אנחנו משתמשים ב-state machines כאלה, שהם בעיקר, לא יודע אם כולם איתי בקונטקסט, אבל זה רק, אני מדבר עכשיו רק על המערכת data collection שלנו. State machines מאוד קל גם לממש בסטור. אין לך את ההבטחה הזאת ש-state machine יישאר מה המילה? שאני מחפש, persistent, fault tolerant. אין לך את ההבטחה הזאת על בטחות. יש בסטור את הקונספט של להחזיר לספר ושהספר תשחזר את הפעולה. אבל אז אם הספארק מכניס רו דאטה וכבר עשית עליו עיבודים שאתה לא יכול לשחזר, אז איבדת את זה בכל מקרה, אתה צריך להתמודד. אבל יש את הקונספט של שהספארק יהיה מודע שטאפלים מסוימים שהוא שלח מעולם לא עברו את כל הטופולוגיה. אוקיי? אתם בכלל לא משתמשים באק ונאק של פייש. באק ופייש סטום. בטופולוגיה הזאת לא, זאת אומרת, יש לנו אקים ופיילים, אנחנו פשוט לא עושים איתם שום דבר בטופולוגיה הזאת. בטופולוגיה השנייה, שהדאטה בה הוא הרבה יותר חשוב, אז יש לנו מודד לטר קיו, ואנחנו מטפלים בזה בצורה אחרת. אוקיי, אז כאמור, כל סטייט משין שתעשו, בגלל הקונספטים של פינס גרופינג ודברים כאלה, אפשר תמיד לעשות לו סקייל לעוד ועוד. אגב, מישהו שומר זמן, מישהו יודע כמה זמן? אתה יכול להגיד לסטורם, תודיע לי כל 5 שניות, פשוט שעברו 5 שניות, וסטורם יודיע לך את זה. למה צריך את זה? פשוט כדי לא לפתוח סטרד חדש ולהפוך את הבודים שלכם לכאלה שצריכים להתעסק עם מולטי-טרדינג. אז יש לכם דברים אינטרפליים שאתם יכולים לעשות בעזרת סטורם. אנחנו עושים אגרגציות ב-memory ואנחנו עושים טרוטלינג וסירקיט ברייקינג של אקסטרנל קוד, שזה גם מאוד חשוב אם יש לך סטרים. כי אם יש לך סטרים, ויש לך דאטה סורס מסוים שהסטרים מדבר איתו, והדאטה סורס הזה כבר מפסיק לעבוד, קל מאוד לייצר מצב שכל הסטרים שלך נתקע, שכל הפייפליין בעצם שובר קלים, ובשביל זה אתה חייב לעשות איזשהו סט ברקט. זה גם בראשון כמו שמשה. המערכת השנייה היא המורכבת מבין השתיים, ככה שחבל שנשארו לי רק 12 דקות. נזרם, כזה. אוקיי. המערכת השנייה היא מערכת הלו לייטנסי. זה use case פחות נפוץ, במיוחד למערכות פייפליין. היו לנו כל מיני סיבות לממש את זה מעל סטורם. אני אראה לכם חלק מהדברים שהם מיוחדים פה.
קודם כל, unique challenges, כמו שהייתה השאלה מקודם, scaling זה unique challenge כי זה בעיה. זאת אומרת, אנחנו, אם נרחיב, ככל שנוסיף עוד ועוד מכונות לטופולוגיה הזאת, ככה יהיה יותר network, ובעצם אנחנו נעלה את ה-latency, וצריך למצוא את ה-balance הנכון. הג'וינים פה הם משמעותית יותר מורכבים, בגלל שהם, קודם כל, יש להם טיימונים קצרים מאוד, ודבר שני, יש להם לוגיקות הרבה יותר מורכבות מג'וינים של... ג'וין, פשוט צומת בטופולוגיה, ששתי פעולות, או שתיים, או ארבע. ואז אתה שומר את הסטייק של פעולה אחת, ואז עושה ג'וין שמגיעה פעולה שנייה? כן. אוקיי, כי אתה שומר סטייק. כן, אתה ג'וינים שומרים סטייט ומחכים כאילו לכמה התפצלויות של הטופולוגיה. אז הג'וינים פה הם גם הרבה יותר קצרים, גם כל האסטרטגיית כישלון שלהם היא שונה לגמרי מב-high throughput, בגלל שיש, כי אנחנו לא רוצים לבזבז זמן. זאת אומרת, בטופולוגיה של ה-high throughput, אם נכשל לי ג'וין, אני מחכה, וכשיגיע הטיימאוט של הג'וין, אז אני אדע שהג'וין נכשל. לא נורא. פה אני לא יכול להרשות לעצמי את זה, כי כל זמן שאני מחכה, הטופולוגיה שלי בעצם לא יכולה לעשות דברים אחרים שאני חושב. Data Validity, בעצם כשיש לנו מערכת שכל מה שנמצא בה זה מין גרף ענק כזה של Data Dependencies, וכל הגרף הזה הוא אמנם סטטי לגמרי, הוא לא משתנה, זה הטופולוגיה, אבל הזרימה בתוכו היא לגמרי דינמית. זאת אומרת, הדאטה ישלוט על איזה בולטים יפעלו בהרצה הנתונה, והדינמיות הזאת הופכת את הוולידיות של הדאטה למאוד קריטית, כי אם מגיע לי דאטה משונה בשדה שלא ציפיתי לקבל בו דאטה כזה, זה יכול להשפיע בצורה משונה מאוד על הטופולוגיה שלנו, אז היינו צריכים להתמודד איכשהו עם הבעיה הזאת. Error handling, הזכרתי את זה בקונטקסט של ג'וינים. Error handling, אנחנו לא יכולים לחפות. אנחנו חייבים לדעת שהיה error בצורה explicit, שזה גם, זה לא טריוויאלי מאוד בסטרימים, כי כל הקונספט של סטרים זה מין שלח ושכח כזה. אני אכניס פה משהו לטופולוגיה, זה יצא מהצד השני, ו-error handling זה מין משהו שצריך למצוא לו את הקונסטרוקציה הנכונה. ו-component graphics immense, דיברנו על זה קצת. אתם תראו ציור, סרטוט כזה של הגרף שלנו, ביחד עם טיימינגס, זה מין עוד מימד כזה של סרטוט, שמאוד מקשה. סקלביליטי. בשלב הזה אנחנו נמצאים בצורה כזאת שיש לנו טופולוגיה שנמצאת על כמה שפחות מכונות. בעצם אנחנו משתדלים את כל הלוגיקה של טרנזקציה בודדת, לפחות את כל הלוגיקה שהיא ג'אוואית של טרנזקציה מסוימת, להריץ באותו פרוסס. מה שאומר שיש לנו הרבה מאוד בולטים שרצים ביחד באותו פרוסס, ואנחנו משתמשים ב-Max Part Pending, שזה קונספט של סטור, שאומר בעצם, שולט על כמה קשה תעבוד הטופולוגיה שלנו. הוא בעצם אומר לספארק מסוים, לך מותר שיהיו לך רק שני טאפלים לצורך העניין, שנמצאים בטופולוגיה ועדיין לא קיבלו תשובה. ואז כשספארק מכניס לטופולוגיה שני טאפלים ועדיין לא קיבל עבורם תשובה, הוא יעצור, לא יכניס, וככה אפשר בעצם לשלוט על כמות העיבוד שתעשה לטופולוגיה בצורה מקבילה. כן, בקופ פרשר ממש בין כל הרכיבים בסטום, אם בולט אחד נתקע, הבקופ יגיע בסוף עד הספאר, זה פשוט כמעט בקופ פיימליין, זה יהיה ככה. ממש טוב בסטום, לכל בולט יש קיו פנימי גם, אז ייקח זמן עד שהטופולוגיה תיחנק לגמרי, אם יש לך בולט שהוא איטי מדי, או משהו כזה. אז בעצם, מכיוון שיש לנו את כל הטופולוגיה רצה במחשב אחד, כדי לעשות לזה סקיילינג, אנחנו במודל הישן של Web Services, אנחנו מוסיפים עוד מכונות מקביליות, וכל אחת עושה בצורה עצמאית פולינג מול Q, בצורה אטומית. למה זה בכלל מזכירים את זה? כי בדרך כלל, מה שהיית רוצה לעשות בסטורם, הפתרון הקל הוא ליצור ספארק בודד שיקרא מ-Q,
הספאוט הוא סינגל טרדד, אז אין לך שום בעיה של, של אטומיות מול הכלים. וזה, וזה הצורה שבעצם אם אתם עכשיו נכנסים לפרויקט של סטום שקורה מכך או משהו כזה, זה ככה זה ממש בדרך כלל. בגלל שאצלנו אנחנו ממשים את הכל למחשב אחד, אנחנו היינו חייבים לעשות את, את הקריאה האטומית מול הכלים. וקונספט חשוב במערכות לא latency בכלל, זה העובדה שקשה מאוד לנטר את ה-CPU. הטופולוגיה שלנו עובדת באינטרוולים מאוד קצרים של זמן, לוקח לה לאבד טרנזקציה מאות מילי שניות בודדות, ואם אנחנו נחפש ספייק ב-CPU ב-time windows האלה, אנחנו לא נמצא אותו, אלא אם נמדוד בצורה כזאת שהיא בעצמה תוכנת את ה-CPU. אז אנחנו מגיעים למצב שאנחנו רואים רוב הזמן איידל במערכות שלנו. שאלה? אתה לגמרי יכול למדוד מבלועד, בלי לך. אנחנו לא הצלחנו באמת, זה גם לא... את הספייקים של CPU בזמן עיבוד שהוא מהיר מאוד. ושייך את הספייק לבוד. אין לנו ספייקים, אנחנו לא רואים ספייקים כי אנחנו לא מודדים באינטרוולים מספיק נמוכים. ואם היינו מודדים באינטרוולים מספיק נמוכים, אז אנחנו בעצמנו גורמים ל-CPU לעלות. אז יש לנו מין בעיה כזאת. שבה ה-latency הוא המדד שלנו לכמה קשה הטופולוגיה עובדת. הוא פחות או יותר המדד היחיד. סטרום עצמו, אבל כן, מספק מטריקות שאתה יכול לתח את בין כמה חזק. המטריקות הן מצוינות אם יש לך מערכת high throughput, אבל הן איומות ונוראות אם יש לך מערכת שהיא idle רוב הזמן כמו שלנו, שהיא לא latency. המטריקות שלנו פחות או יותר נוראות. בעד הסקלביליטי, שאלות לגבי הקונספט של לעשות את הכל מחשב אחד? זה גם, אם זה נכון, זה כמות טרנזקציות נמוכה. אתה אומר שרוב הזמן זה איידל. לא, יש לנו, תראה, יש לנו כמה... אתה אומר, כן, יש לנו כמה מחשבים שעושים את זה, זאת אומרת שכל אחד בנפרד הוא רוב הזמן איידל, ויש לנו כמות טרנזקציות משמעותית יותר נמוכה מכמות איבנטים, כן. סדר גודל, שתי סדר גודל. אז כן, הרבה פחות. אם תוכל להגיד גם כמה צפים, מה... מכונה, מכונה בודדת, עזוב, לא משנה כמה מכונה. לא, לא אומר, מכונה בודדת זה מספיק, זה לא... לא נראה שאני יכול להגיד צפים כאלה. אוקיי, סטור, מה העניין? יש כל כך שהרבה פרשר, והאקים, אם הכמות הטרנזקציות שלך נמוכה, מה באמת בעיה לכתוב? פרוסס שפשוט עושה את זה, אני בכלל שוב קשתה סטור. אוקיי, אנחנו משתמשים, אחת הבחירות המשמעותיות, אחת הסיבות המשמעותיות שבחרנו לשימש בסטור, זה הפרדיגמה של הפיתוח, המייקרוסרוויסס האלה, הטרדים, ההפרדה של הריסורסס, שהיא סופר חשובה לנו, והסטטיות של הטופולוגית. לפני זה הייתה לנו מערכת שעושה דאטה דיפנדנסיז בצורה איטרטיבית. כל פעם עושה משהו, ואז בודקת מה היא יכולה לעשות עכשיו, ועושה את הדברים שהיא יכולה לעשות עכשיו, ואז עוד פעם בודקת מה היא יכולה לעשות עכשיו. המערכת הזאת הייתה בלתי אפשרית. זה נהיה מסופח מדי, ומאוד הדאיג אותנו הרעיון שאפשר לקחת טופולוגיה סטטית, לצייר אותה, לראות מה קורה בעיניים, ובעצם אנחנו נעזרים מאוד בסטורם למקבול של פעולות. אני לא הייתי רוצה להתעסק עכשיו לצורך העניין ב-Java, plain old Java, multi-threading, לכתוב את הטופולוגיה שיש לנו, פשוט כי הניהול של כל הסטרדים האלה זה כאב ראש עצום אם אני יכול לחסוך אותו איזשהו. וסטורם חוסך לנו יותר, וגם כל העניין של תזמונים, כל העניין של dead letter queue, טאפלים שנכשלים, שאנחנו רוצים להריץ עוד פעם, פה כן חשוב לנו שיהיה אינטגריטי למערכת, משהו כאילו הרבה יותר גבוה משאמרת השנייה. שאלות? Joining and error. קודם כל, דיברנו על זה של waiting. במערכת הזאת של ה-Low Latency זה לא אופשן. טיק טאפלס גם לא משמשים אותנו כי הם עובדים ברזולוציה של שניות, ובעצם מה שעשינו זה שברנו את
את הסינגל פרד אילוז'ן שיש לסטום, ובג'וינים יש לנו פרדים שבעצם מנהלים את הטיימאוטים של ג'וינים, ככה שאנחנו יכולים לעשות טיימאוטים בסאב מיליסקן. לגבי אירור הנדלינג, זה גרף קלאסי, כן? לא כל כך קלאסי, בדרך כלל יהיו פה עוד פעולות מקבליות שיוצאות מפה, ושני כמה שורות כאלה של פעולות מקבליות שמגיעות לג'וין בודד. אז לצורך העניין, אם פרוסס 1-2 נכשל, null reference, ולא עושה אמית, ולא שולח שום דבר לפרוסס 1-1, הג'וין הזה בוודאות ייקשר. ואנחנו לא רוצים לחכות לו שייקשר, אז הפרדיגמה הסטורמית אומרת לנו, אוקיי, אז תייצר סטרים, שיהיה מין אירור סטרים כזה, מכל מקום שעלול להיקשר, שזה תכלס כל מקום, ותשלח אותו לג'וין, תגיד, הנה היה אירור, או הנה default value, או משהו. אז אנחנו השתמשנו בעובדה שסטורם הוא מאוד סטטי, ואתה בונה אותו בדיפלוי טיים, את הטופולוגיה אתה בעצם בונה בקוד בדיפלוי טיים. אז אנחנו בעצם עושים מין סוג של אנליזה כזאת לטופולוגיה, ואנחנו משנים אותה בצורה אוטומטית תוך כדי, כך שמתכנת יכול להגיד, אני רוצה error handling אוטומטי על הבולט שלי, והוא יחבר אותו אוטומטית לג'וין שהבולט מתנקז אליו. אתה לא שואל אותו כמה פעמים. הפרוסס הזה ישלח או פה, או פה. אתה פשוט מוסיף עוד סטרים לכל אחד מהאיבנטים בצורה שהיא אימפליסטית, ככה שלא צריך להתעסק עם זה. זה נוח. בסטורם, היכולת הזאת לעשות אנליזה, כן? אני רוצה רק להבין את האלמנט של הדיסטריביושן פה. הריקווסט שנכנס, ההחלטה האחת שאתם צריכים לקבל, היא נסגרת בתוך הנוד אחד, כאילו בתוך המחשב הזה? היום כן. לא בטוח שאני צריך שזה יהיה ככה, אבל היום כן. ואתה תראה, יש לנו המון קומפוננטות בטופולוגיה הזאת. אני רואה את הציור שלה, יש המון קומפוננטות וזה עובד. סבבה? אנחנו כנראה נגיע לצוואר, מתישהו אני צריך להרחיב את זה. אבל נשתדל מן הסתם כמה שפחות, זאת אומרת, שלא יהיה לנו, לא נהפוך שישה שרתים שכל אחד מהם מריץ טופולוגיה למין שישה שרתים שמריצים שלוש טופולוגיות. לא, גיון, אתם רואים את זה, זאת אומרת, אחד כל הטולרנס, כל זה, הוא לא בעיה ככה. סליחה? כל הבעיות של הפרטי של טולרנס, כל זה, הוא לא בעיה. נכון. נכון. כמעט, כן, תלוי מה... תלוי מה אתה עושה, וכן, בערך. מרגיש שאחד מתוך המערכות שאמרתי, שבאתי שלא מוזר לדיסטים של מידה, אלא בבקשה הייתה יכולה להתראות בלידי או נשיא או משהו כזה. נכון, אבל הוא לא היה דואג לנו ל... היינו יכולים להשתמש בהרבה מערכות, לפני זה היה ממש ב-Node.js, Web Services. לא, זה היה בלידי של סטור. סטור יש לו כאילו פגישה שאתה שולח לו פעם משהו, ואז הוא מוכרח לתשובה. אנחנו מממשים. סוג של RPC פה, כן? יש לנו איזה מימוש כזה שלנו ב-RPC. אני לא... האמת שלא נכנסתי כל כך ל-DRPC של סטור, אני לא חושב שאנחנו נקבל ממנו המון. אני חושב שרוב הבעיות שאנחנו נקבלים עדיין נקבלים איתם. רוב הבעיות שלנו לא מעזובים לזה. ה-RPC זה רק ב-Private. זה רק... זה לא רק ב-Private. אני... לא בשימוש כזה גדול, אבל אוקיי. אוקיי, הדבר הזה גם נותן לנו סמנטיקה של try finally. אם יש לי בולט שאני רוצה שיהיה לו איזשהו value, אם יש לו אירור, אז זה אותו סיפור. אותו דבר, אני יודע. עוד יתרון של סטורם שמאוד עוזר לנו, זה היכולת לכתוב בכמה שפות. בסטורם יש לו קונספט של shell bolt, שזה בולט שרץ בפרוסס נפרד לפרוסס של הג'אווה. סטור מתקשר איתו בסטנדרט IO. סוויפט, לא סוויפט. לא, סוויפט אבל הוא מדבר בין הקומפוננטות. זה לא... התקשורת שלו עם השל בולטים, אני מדבר עכשיו על התקשורת בין ה-Java process ל-Python process. זה סתם מין ג'ייסונים שעוברים ב-STD-NSTDR. זה לא סקיילבל בצורה מטורפת. של בולטים הם לא יעילים מטבעם, אבל זה עובד, לנו יש די הרבה. אימפלמנטד כרגע Node.js, שזה אנחנו כתבנו פה, ופייתון, ומי שאומר לי שגם רובי, אולי לא, וגם גו.
גם גו ראיתי, ראיתי. גם גו. כן, גם גו. אנחנו משתמשים בזה בעיקר בשביל לגאסי, שאנחנו מתייעדים להעיף עם הזמן, ובשביל דאטה סיינטיסט, שאנחנו לא רוצים באמת עכשיו להמיר את הקוד שלהם לג'אבה. סים? דאטה ולידיטי, יש לנו מין ארכיטקטורה כזאת מעל סטורם, שמאפשרת להשתמש בפוג'וס בסטורם. אנחנו מגדירים טאפלים, אנחנו מגדירים בטאפל של בוט מסוים, אנחנו אומרים לו, האלמנט השני יהיה פוג'ו, אנחנו נותנים לו את האינטרפייס, הממש ג'אבה אינטרפייס של הפוג'ו, ואנחנו משתמשים בהייברנט ולידייטור כדי לעשות ולידציות שהן על הדאטה עצמו, זאת אומרת, נאמבר ריינג'ז, או לצורך העניין פונקציה קוסטום לגמרי. וככה אנחנו בעצם עושים יותר הרד טייפינג לסטורם ממה שהיה לו. כי אמרתי מקודם שסטורם יש לו קונטרקטס די ברורים כבר בין הבולטים, שבצורת טאפל, שבכל טאפל תמיד יש את אותם שדות, אבל לצורך העניין אני יכול לקחת שדה ולהכניס בו דאטה טייפ שונה. אני יכול לשים בשדה יוזר איי-די במקום אינט סטרינג, וסטורם לא ידע על זה. אנחנו רוצים את היכולת לדעת על זה, אז מימשנו את זה. זה פרויקט אופן סורסי, אתם יכולים לראות אותו בגיטאב, להוריד, להשתמש. זה מאוד עוזר בשל בולטים, שהתקשורת איתם היא בסטנדרט אינפוט אאוטפוט, ואנחנו רוצים לצמצם את התקשורת כמה שיותר. אז אנחנו שמים מין קונטרקטס כאלה שמצמצמים את הדאטה שלנו בכניסה לשל בולט, למה שהשל בולט חייב להשתמש בו. חוסכים תעבורה, זה גם עוזר בתעבורת רשת. מאוד. עכשיו קצת לגבי הקומפלקסיטי, אז כבר דיברנו על קומפלקסיטי וניסיתי כאילו להסביר כמה זה המערכת נראית מסובכת. הדרך שלנו להתמודד עם זה זה לצייר את זה. יש לנו בחור נפלא בשם תומר, נכון? לא? לא, הלך הביתה. שהתחבר ל-REST APIs של נימבוס ועשה לנו אחלה אפליקציית ווב שמציירת לנו את הטופולוגיה. ככה נראית הטופולוגיית החלטה שלנו, זה רק מה שנכנס לי במסך, אני לא הצלחתי לעשות סקרינשוט נורמלי. זה נגיד, פה אתם רואים את הג'וין של כל, פחות או יותר של כל הדאטה פרפריישן של המערכת, פה נכנסת טרנזקציה, תהליכים, מגיע לג'וין פה וקבלת החלטה פה. יש פה כל מיני ג'וינים שאתם רואים. אי אפשר להחזיק את זה באמת בראש, הציור הזה מציל את חיינו כל הזמן. יש לנו גם מערכות יותר מתוחכמות שמראות לנו טרנזקציה ספציפית, מה היא עשתה בכל נקודה בגרף, כמה זמן היא גילתה, אירורים, דברים כאלה. מוניטורים, אני לא אתעכב הרבה כי איתה הולך לדבר על זה אחריי. רק בקיצור אני אגיד שאמרתי כבר שנימבוס הוא גרוע במוניטורים למערכת לא לייטנסי שלנו, הוא מצוין למערכת תפקודה. איתי. במערכת איזה? בגרף הענק? מאוד, אני לא יודע איך להגיד. כנראה... אתם לא משלמים באמת על כל הקיומים וכל... אנחנו משלמים. בינתיים לא הרבה. אבל... לא הרבה, אבל אנחנו עכשיו מתחילים להגיע לנקודה שהתשלום נהיה משמעותי יותר, ואנחנו כן. כנראה צריך לפרק את זה לכמה פרוססים. חשבנו על כל מיני אופציות שונות לעשות את זה. לא בטוח שאני רוצה כאילו באמת להפריד את הטופולוגיה ולתת לסטורם לנהל תקשורת, כי אנחנו יודעים שזה לא... שזה יוסיף המון ללב. עוד שאלה, מבחינת הלב, אתם מסוגלים היום לעשות דקלוי של בולט בודד שיהיה לכם דאמפה? אם אתה יכול לחזור על השאלה. אין כזה דבר דקלוי של בולט. תחזור על השאלה. השאלה הייתה אם אנחנו יכולים לעשות דיפלוי לבולט מודד בלי דאונטיימנט. והתשובה היא שאין בסטורם קונספט של, אין כזה דבר דיפלוי לבולט מודד. הטופולוגיה עושה דיפלוי כמקשה אחת, ומהרגע שיש לו דיפלוי אתה לא יכול לשנות אותה. מה שאנחנו עושים זה מרימים קלאסטר חדש כל פעם שאנחנו מעלים פרודקשן ומעיפים את זה שם. בלופרינט דיפלוי של שלב. נכון, אבל כן, לשחק עם כמות ה... אקסקיוטורים, כן. כן, אתה יכול, עוד פעם, זה יהיה בפרוססים נפרדים, ואנחנו לא רוצים לשלם את המעבר בפרוססים. זהו.